אנחנו עוברים עכשיו לנושא אחר. נתוני בנק ישראל שפורסמו השבוע מוכיחים יש קיפאון בשוק המשכנתאות. לא רק קיפאון, יש ירידה של מספר גובה ההלוואות למשכנתה שנוטלים רוכשי הדירות. ועל כך אנחנו רוצים לדבר עם אוהד דנוס, לשעבר יושב ראש לשכת השמאים. שלום לך. שלום, ועם שלום. ועם צחיק וטינסקי, יזם נדל"ן. תחילה אליך, אוהד. הקיפאון, אתם מרגישים קיפאון בענף הנדל"ן? כן, בהחלט. צריך להבין, תוכנית מחיר למשתכן גורמת לכך שכל העסקאות שאנשים יכולים לעשות היום הן תלויות הגרלה. עכשיו, אם אין הגרלות, אין עסקאות, אין משכנתאות, ולמעשה השילוב של תוכנית מחיר למשתכן יחד עם הנושא הזה של מיסוי דירה שלישית ואי הוודאות לגביו, גורם לכך שהשוק היום נעצר, אבל זה לא קיפאון אמיתי. מה שקורה כרגע זה שהממשלה... ביקוש כבוש? סוג של ביקוש כבוש, אבל בעוצמות מאוד גבוהות, ואני מאוד מקווה שהדברים ישתחררו, ואז אולי גם נראה יותר עסקאות. אני לא חושב שצריך לשמוח כשיש פחות עסקאות בשוק. צחיק וטינסקי, כמי שמכיר את השטח, איך אתה מאפיין היום את השוק? מה קורה היום בשוק הנדלן? המחירים ירדו, או שפשוט יש ביקוש כבוש שאנשים לא קונים, בגלל התייקרות במחירי המשכנתאות, בגלל שממתינים לראות מה קורה עם מיסוי הדירה השלישית, ובגלל אולי שמחכים לראות, אולי באמת המחירים ירדו. מה שקורה זה שבכל שינוי שראינו עד היום שהיה בנושא חקיקה או בנושא כל מיני תקנות, תמיד התקופות האלה הופיינו ברגיעה בשוק הקנייה ובשוק המחירה. אנחנו יודעים שיש הרבה מאוד מאפיינים שמשפיעים כרגע על השוק הזה. כמו שהוא אמר אוהד, אחד מהם זה הנושא של הדיור למשתכן, שעושה קצת בלגן לאנשים ואנשים חיים בתקווה. הדבר השני זה באמת החוק של הדירה השלישית. אתה היית אחד העותרים לבגץ נגד החוק הזה. בהחלט. מה קורה עם הבגץ בעניין הזה? הבגץ כרגע אנחנו מחכים לתשובה. המדינה הייתה צריכה להגיש עד שבוע שעבר, עד ה-23 לחודש, היא הייתה צריכה להגיש את התשובה שלה בהתאם לדרישה והיא של... והיא ביקשה דחייה של שבועיים. היא ביקשה דחייה. אנחנו הגבנו על זה כדי לאשר לה את הדחייה, ועוד אין תשובה של בית המשפט. אנחנו ביקשנו, כל העותרים, ביקשנו שיקפיאו את החוק הזה לגמרי. בינתיים גם הקפיאו את זמן הדיווח שיש לחוק הזה. אבל זה יוצר, עוד פעם, זה חלק מהבעיה שכל השוק הזה נמצא באיזשהו כאוס. השוק לא, אנשים לא יודעים איך להתנהג, אנשים לא יודעים לקחת משכנתאות. אני חושב שהאשמה של ההתייקרות של המשכנתאות היא אשמה קטנה, בלה שהשוק, כמו שהוא אמר, השוק בוער, אנשים יושבים בפנים, עלה ברותחת, אבל היא לא משתחררת בלה שאין מי שירצה לעשות. אוהד, מה קורה היום בשוק הנדלן? המחירים יורדים, המחירים עולים. בסוף דצמבר פרסמה הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, לסוף דצמבר שהמחירים, מחירי הדיור ירדו ב1.5%, אחר כך היא תקנה את זה לירידה של 0.5%. אז כן, מה קורה בהחלט, בעצם? בהחלט, בסקירה האחרונה שפרסמה הלשכה, אנחנו דווקא הראינו שהיו עליות מחירים. אני חושב שכרגע השוק, לא משנה איזה תוצאה תצא, אנחנו לא נמצאים בשוק בריא, חשוב להבין, כל הקיפאון הזה לא מייצר עוד דירות. לא נפתחים יותר אתרי בנייה, בונים פחות ועוד יבנו עוד פחות אם הדבר הזה ימשיך. ובמילים אולי בהירות יותר, ברגע שבונים פחות, אז ההיצע לא גדל. ההיצע לא גדל, כשיש ביקוש גדל, אז זה עלול לתרום להעלאת המחיר. בדיוק, זאת הבעיה העיקרית, והבעיה היא שוב באזורי הביקוש. אנחנו יודעים שבפריפריה יש למדינה שפע קרקעות, אבל מה לעשות, הציבור הישראלי רוצה לגור באזורי הביקוש, ושם אין פתרונות כרגע. לך היה חילוקי דעות עם הממשלה בעניין פרסום בעצם מדד של מחירי הדירות. למה בעצם? למה אתה לא מסתפק בפרסום של הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה ולא של השמאי הראשי הממשלתי, שהוא כבר לא מפרסם בעצם את המדד שלו? תראה, כשאתה, יש לך חס וחלילה דלקת עיניים, אתה לא הולך לרופא שיניים, אתה הולך לרופא עיניים והוא יבדוק אותך. מי שצריך לעשות את העבודה הזאת הם שמאים, זאת עבודה מקצועית. אנחנו מצאנו הרבה מאוד אי-דיוקים, גם בניתוחים של הלמ"ס, גם בנתונים שהם מתבססים עליהם. אנחנו לא חושבים שהם מספיק מקצועיים לעשות את העבודה הזו, בטח לא בעת הקריטית הזו. הנתונים שלכם, שאתה פרסמת, על מה הם מתבססים? אנחנו מתבססים גם על 16 אזורים בלבד. על 16 ערים מרכזיות בישראל. דירת ארבעה חדרים. דירת ארבעה חדרים, משנות וחדשות, המוצר השכיח, אבל
היותר חשוב זה שאנחנו יודעים מה לעשות עם הנתונים, אנחנו יודעים איך לנתח אותם בצורה איכותית, לא בצורה כמותית, לא שוברים אותם עם כל מיני נוסחאות, ומה שיוצא אני מרוצה. אנחנו עושים עבודה מקצועית, כמו שאנחנו עושים בעבודה המקצועית שלנו. אבל למרות זאת, הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה הודיעה שהיא מחשבת בנפרד את, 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 את המשקל של מחיר למשתכן, כן. בסך העסקאות. כן, אנחנו רואים בדבר הזה הצלחה חלקית שלנו. למה חלקית? כי זה מה שחשבנו מההתחלה שצריך לעשות, אבל מה שהם עשו זה שהם הורידו את המשקל של מחיר למשתכן, ואנחנו חושבים שצריכים לנפות אותם לחלוטין מהמדד. מדובר במוצר שפשוט לא נמצא בשוק. אחרי שאתה רוכש את הדירה, 5 שנים, אתה לא יכול למכור אותה. צחי, הציבור מבולבל מעומס הנתונים? הוא לא יודע, המחירים עולים, יורדים, יש קיפאון. זה בדיוק מה שאמרתי קודם. זו התקופה שמרוב שזה גם כל הזמן בכותרות, מרוב שכל הזמן שומעים, ושומעים את השמיים, ושומעים את הוויכוחים, ושומעים את הדיור למשתכן, ושומעים את כל הדברים, ואומרים, אולי יש מחירים יותר זולים. הציבור מאוד מאוד מבולבל, אנחנו רואים את זה בשטח. אנשים לא יודעים להחליט למכור, להחליט לקנות. השוק די מחכה לראות גם מה תהיה התגובה שמקווים. אם כבר נראה מיד אחרי התשובה שנתן בית המשפט הראשונה לחוק הזה, אז רואים קצת התעוררו, קצת אנשים מתחילים להשתחרר, ואנשים יושבים ממש בתוך סיר לחץ, וכבר רוצים שיקרה משהו, אז רואים כבר ניצנים של תזוזה בשטח. השאלה אוהד דנוס, איך אתה מנתח את הנתונים של בנק ישראל על ירידה בהיקף המשכנתאות חודש אחר חודש בחודשים האחרונים? כן, בהחלט. אנחנו אמרנו, השוק מכניסים אותו לקיפאון, הוא לא נכנס לקיפאון, מקפיאים אותו בצורה יזומה, אם בהעלאת מס רכישה למשקיעים, אם במיסוי דירה שלישית, אם בעובדה שאתה לא רואה הגרלות במחיר למשתכן בקצב שרצו, שהגרלה המשמעות שלה היא קשירת עסקה, ולמעשה יש ירידה בעסקאות. הנה לך, 30,000 איש זכו בקרקעות יזמים, אבל אם היו 30,000 הגרלות, אז הגרף הזה היה נראה אחרת לגמרי. גם הגרף של המשכנתאות היה קופץ לשמיים, וגם הגרף של המחירות ושל העסקאות. ולכן, זה שוק לא בריא. השאלה, צחי קבצינסקי, שבאים אליך רוכשי דירות והם באים לקחת משכנתה, לנוכח העלייה של מחירי המשכנתאות בשנה וחצי האחרונה, עלייה מאוד מאוד חדה. מתקשים לקחת משכנתה, ההורים עוזרים, אולי זה בולם אותם מלקנות דירה? אין ספק שזה בולם, אין ספק שזה יוצר איזושהי בעיה, בגלל שהיום שאנחנו רוצים לקחת משכנתה, יש יותר קושי. הבנקים גם מאוד מאוד מכבידים. יש היום דרישות הרבה יותר קשות, גם הנמיכו את האחוזים. מאוד קשה לקבל את המשכנתה המקסימלית, גם למי שקונה דירה ראשונה, אפילו כהשקעה. גם אם השכר שלו גבוה, יש את הבלימה ובאמת נעזרים בהורים, אבל גם מקפידים יותר בעסקאות, וזה הכי חשוב. זה דווקא זאת, הדבר היחידי שהוא טוב. ועם זאת, חשוב לשים לב, נתון שהובלה בדיווח, שגובה המשכנתה לא ירד. הגובה המשכנתה הממוצע נותר 640 אלף שקלים, זה אומר לנו שעדיין אין ירידות מחירים, כי אם היו ירידות מחירים, גם היו נוטלים פחות הלוואות. ועדיין זה אומר לנו שאם גובה המשכנתה לא ירד והריבית עלתה, אז הזוגות הצעירים משועבדים ליותר שנים עם המשכנתה. לצערנו זה מה שקורה בשנים האחרונות, למרות כל מה שאנחנו אומרים, מייעצים וצועקים. אז אחרי כל מה שאמרנו, אוהד דנוס, מה להערכתך יקרה בחודשים הקרובים למחירי הדיור? הדיבורים על הקדמת הבחירות, הדיבורים הללו שנשמעים במערכת הפוליטית, זה מאיץ את המחירים, מאיץ את הביקושים, כי אנשים חוששים אולי שבשנה הבאה לא יהיה מחיר למשתכן, אולי לא יהיו עוד פרויקטים. בהחלט, הדיבורי בחירות בהחלט מתאים את הכף, והיום אתה רואה חלק מהאנשים שחוזרים לשוק בגלל הסוגיה הזו, כי הם מפחדים שבאמת, הרי ברור שאם יהיו בחירות, אז התוכניות הממשלתיות עומדות בסימן שאלה גדול, לא ברור מה יקרה, לא ברור אם שר אוצר חדש אחר ישנה משהו ממה שעשו שרי האוצר הקודמים, עד כמה התוכניות הממשלתיות האלה לעזור לזוגות הצעירים התקדמו, ולכן בהחלט הדבר הזה גם משפיע, הוא מוסיף לעיסה הזאת של אי הוודאות, בטח לא עושה טוב לאף אחד, לאף אחד שצריך לקבל החלטה. צחי קבצינסקי, מה הערכה שלך לגבי השינויים במחירי הדיור בחודשים הקרובים, בשנה הקרובה? אנחנו מדברים בעיקר על מרכז הארץ. מרכז הארץ לא יקרה שום דבר למטה. כל הציפיות האלה לא יהיו. עדיין, כמו שאמר רועד, הביקוש הגדול הוא למרכז הארץ. אין התחלות בנייה במרכז הארץ. למרות התכנון לבנייה מסיבית בצריפין, בבאר יעקב, בראש העין, הסכמי גג.
תראה, אנחנו רואים שכל התחלות הבנייה א' יש להם זמן. ב' אנחנו רואים דברים שקורים, כמו שעכשיו קרה בקרמי גת, שלכאורה הייתה צריכה להוריד את מחירי הנדלן, ואנחנו יודעים שבדיוק מה שקורה שם זה התופעה שצפינו, שהפריפריה קשה לה להתפתח. עדיין קשה לנו לשלוח את הילדים שלנו, אנחנו לא כמשקיעי נדלן, כהורים לפריפריה מבחינת עבודה והכל, אלא שאין חשיבה כוללת. נדלן זה לא רק ללכת ולבנות ולעשות תוכנית, נדלן זה לעשות תוכניות של חינוך, תוכניות של תעסוקה, תוכניות של תחבורה, אולי תחבורה בארץ בסדר, אבל התחבורה כרגע גורעת מהמקומות האלה, ושאז מעדיפים מי שעובד באזורים האלה, כמו אינטל, לגור במקומות אחרים. המרכז ימשיך לבעור, לא יהיה ירידה, ואני חושב שלא יקרה בעצם שום דבר דרמטי. גם מחירי הדיור למשתכן זה פרויקט שאיפשהו ידעך בלשהו לא מצליח. צחק ויטינסקי ואוהד דנוס, תודה רבה לכם. תודה רבה.